ניסים? היום אני בן 74. ההורים ככה, הם גדלו בפרס, איראן של היום, ובגיל 10-12 הם היגרו לעיראק, כי הרבה עבודה לא הייתה בפרס, אז הם היגרו לבגדד. בגדד הם הכירו, התחתנו, ואני נולדתי שם. אחרי שנולדתי שם, אבא עלה ראשון לארץ דרך טהרן, כי דרך עיראק אי אפשר היה לעלות. אמא ואני, כשאני הייתי בן חודש, נסענו לטהרן, ומטהרן עלינו לישראל במטוס. 13 ליוני 1950. ופה חגגו לי את הברית בארץ. פה היא ביררה על ידי קרובים ובשער עלייה עד שהיא מצאה אותו. ואז הם קנו או קיבלו דירה במגדיאל, עם חצי דונם אדמה, חדר אחד, מקלחת שירותים ומטבח. אבא עבד בבניין, אמא לא עבדה. אחרי 4-5 הוא היה חוזר, הוא היה עושה עבודות פרטיות, מדרכות לאנשים, איזה חומות, כל מיני דברים שקשורים לבניין. בשנת 50, אם אני לא טועה, התגייס לצה"ל. כן, הוא היה בחיל רגלים, התגייס לצה"ל. אני חושב שאחותי נולדה בנובמבר 52, הוא היה חייל. אני חושב שהזוגיות שלהם אף פעם לא הייתה מושלמת. בכורח הנסיבות הם נשארו ביחד, כי בזמנים ההם, 50, 51, 52, אמא לא יכלה לעזוב עם ילד ושתיים וללכת למקום אחר, להתפרנס ולהחזיק את עצמה. זה לא כמו הימים האלה. גרנו במגדיאל, שהיום זה הוד השרון, ואני זוכר בגן שקרה לי מקרה שנפצעתי ביד, שילד החזיק זכוכית ונחתכתי ביד ועשו לי תפרים. אני זוכר כיתה א', שהיה רחוק מהבית בסביבות הקילומטר, היינו הולכים ברגל וחוזרים באוטובוס, לפעמים הולכים ברגל וחוזרים ברגל. משחקים הרבה לא היו, היינו משחקים עם כל מיני דברים, כל מיני חישוקים ורצים אחרי חישוקים כאלה. הייתי ביחסים טובים מאוד עם הילדים מהסביבה, תימנים, אשכנזים, כל מיני שפות ועדות. ואח של אבא, אשתו, יש לה הרבה קרובי משפחה בפטיש, אחותה למשל הייתה בפטיש, אז היא לחצה על אח של אבא לעבור לפטיש. ובכיתה ב', בסביבות חנוכה, ההורים החליטו לעזוב את מגדיאל ולעבור למושב פטיש. נתנו לנו איזו דירה ישנה, כמובן, של 2 חדרים ומקלחת. שירותים היו בחוץ בכלל, לא היה שירותים בבית. והיו מדריכי חקלאות צמודים כמעט כל יום, והדריכו את החקלאים החדשים, גם אלה שעלו בשנת 50 לפטיש, שהיו קצת יותר ותיקים בפטיש, לא כל כך ידעו את החקלאות. אז היו מדריכי חקלאות שהסבירו להם איך לעשות, איך לזרוע, איך לשתול, כמה להשקות, איך לרסס, מה לעשות. הכל צמוד. ואני זוכר טוב מאוד בתור ילד, הבית הזה שנתנו לנו, הוא היה ללא חשמל. 3 חודשים הראשונים היינו ללא חשמל. היה מקרר עם קרח, קוביות קרח כאלה, בלוקים של קרח היית שם, ואמקור 10 כזה, משנות ה-50. היינו בו, אני חושב שזה 2 ואז יש מישהו שברחוב הראשי עזב, שני בתים צמודים, 2 משקים צמודים, שאחד הדוד שלי קנה ואחד אבא קנה, ואז עברנו לרחוב הראשי. ושם פיתחנו טרפת לאט לאט. אז היה לכל בית 2 פרות מהסוכנות וסוס ועגלה
ו-20 דונם של חקלאות. וגידלו גם את האוכל לפרות, וגם קצת בצל, וקצת תפוחי אדמה, ועגבניות. היה סלק בהמות, סלקים כאלה גדולים שמגדלים, ומביאים את הסלקים האלה ממש ידנית בעגלה והסוס, מביאים אותם לשתי הפרות האלה. לאט לאט, ב-67 בערך, הרפתות התחילו להתפתח, ואז זה הגיע ל8 ו10 פרות. אבא טעה לדידי, כן? אני הייתי בבית ספר מאוד טוב, ובגיל 8, שהייתי בכיתה ב', הגעתי לפטיש, ומיד הקפיצו אותי לכיתה ג'. כי כל שאלה שהייתה שואלת את המורה, רק אני הייתי מצביע. למשל, בכיתה ג' נתנו לנו ללמוד לוח הכפל, כל הילדים התקשו בזה, ואני כמעט למדתי את זה תוך כמה ימים. היה לי יסוד טוב מהבית ספר שבהוד השרון, במגדיאל. ברגע שהוקפצתי לכיתה ג', כן, וגם שם הייתי טוב, הקנאה התחילה לחגוג, ומכיתה ג' אני לא התקבלתי. לא התקבלתי לחברה שלהם, הם דחו אותי, החרימו אותי גם, התעללו לפעמים אפילו, כי היינו רק 2 ילדים, מנקים, מצוחצחים, די מתקדמים לעומת כל הילדים של המושב, לבושים יפה יותר, כי גם כל הילדים במושב היו משפחות גדולות של 7 ו8 ילדים ו10 ילדים ו12 ילדים, והם פחות היו מתקדמים בלבוש, בדיבור העברית אפילו, עד שבסוף כיתה ו' עברנו לאשל הנשיא ללמוד. והיה אוטובוס אחד של המועצה, והיה אוסף אותנו ולוקח אותנו לבית ספר בבוקר ומחזיר אותנו בצהריים. רציתי להתקדם, ללמוד את י"א וי"ב בעכו. שם הלימודים היו מאוד מאוד גבוהים, ולא היה קל. עד שהגיע תאריך גיוס, פברואר 69, גייסתי לשריון. בהתחלה רצו לקחת אותי למשמר הגבול, לא כל כך רציתי, אז אמרו לי, אם אתה מושבניק ואתה נהגת על טרקטורים וזה, אנחנו נשלח אותך לשריון ואתה תהיה נהג טנק. אני יודע מה זה גירוז, מה זה שימון, מה זה כל הדברים האלה, אז מאוד היה קל לי להיכנס לעניין של נהג טנק. היינו מחזור אחרון בחסה, ליד מושב הודיה שם. אחרי 3 חודשים של טירונות, העבירו אותנו לג'וליס, למקצועות. כל אחד נהג טנק, אחד תותחן, אחד טנק קשר, בשביל ללמוד את המקצוע, להיות טנקיסט. גם שם 3 חודשים, עד בערך דצמבר, העבירו אותנו לסיני. שם עשינו צמ"פ, זה צוות מחלקה פלוגה, ועשינו שם אימונים בשביל ללמוד בכלל איך להילחם בטנק. לעשות אותנו טנקיסטים על אמת. כשסיימנו אותו בדצמבר, העבירו אותנו לתעלה. כל 3 חודשים מורידים אותנו לתעלה, אחרי 3 חודשים מעלים אותנו חזרה לבירגב-גפה, שזה רפידים, בשביל לטפל בטנקים, לנוח קצת מהקרבות, ואז עוד 3 חודשים ככה לסירוגין. אז הקו הראשון שלנו זה היה לפתוח את הציר, להכניס את כל האספקה ותחמושת למוצבים, ובערב לצאת החוצה. אם אתה מרים ראש, אתה רואה מצרים. כל יום, הרוגים ופצועים, מרגמות, ירי טנקים, מטוסים עלינו. חברים שלי נפגעו ממטוסים, מירי, חרמש נפגע. אם זאת הסוללה, אז יש עמדה שאתה יכול לעלות עם הטנק, ואתה יורה לכיוון השני, להרוס להם את הבונקרים, להרוס להם את הכלים. זה לא שריון בשריון כמו במלחמת יום הכיפורים. נ"ט מגיע אליי חי באוויר, ככה לעבר הטנק שלנו, חי. וראיתי את הכנפיים שלו מסתובבות, מגיעות אלינו לתוך הטנק,
מיד באותו מקום, וזו הוראה לימוד שלימדו אותנו, הכנסתי לרוורס, וירדתי, ופיקשש אותנו הטיל. זה נקרא מלחמת ההתשה. מינואר 70 עד מרץ 70, כולל מרץ, היינו בתעלה. 72 אני משתחרר, אני בא למשק של אבא, ומתחיל לעבוד. מעבד את האדמות קודם, זורע, שותל, מטפל, משקה, מגדל, קוצר, מביא את האוכל הזה הביתה, עושים מזה תחמיצים, בנינו בור תחמיץ, עשינו מזה תחמיצים לפרות, ועם תערובות שהיינו קונים בזה, ממכון תערובת, היינו מערבבים הכל לפרות. מאוד אהבתי את החקלאות, ואהבתי את העבודה. ונכנסתי לזה באופן טבעי כזה, כן? לא חשבתי על משהו אחר. יום כיפור זה יום שבת, וכולנו ב6/10 אנחנו בבית הכנסת, ובסביבות 3-4 נפוצו שמועות במושב שיש מלחמה. אני לא יודע איך זה הגיע, כי אף אחד לא מדליק זה, לא רדיו, לא טרנזיסטור, לא כלום. אבל זה הגיע לבית הכנסת. אני כבר הבנתי שאני אגויס, כי אני בשריון, וכמעט 100% שאני אגויס. והתחלנו לחלוב, אחרי שעשינו קידוש והבדלה, והתחלנו לחלוב את הפרות. ובדיוק הגיע אוטובוס לאסוף אותנו. אני כבר הכנתי תיק קטן, עם קצת גרביים ולבנים ודברים אישיים, כלי רחצה וכאלה. מוצאי שבת כבר הגענו לשדה תימן. שדה תימן התחלנו לטפל בטנקים, לזווד אותם, לתחמש אותם. לקראת הבוקר, סביבות 5-6, כל הלילה הביאו לנו קצת לאכול, אתה יודע, כי לא אכלנו, לא זה. ואחרי שעבדנו על הטנקים וציוותו את הצוותים, והתחלנו לנסוע על הזחלים משדה תימן, שזה ליד באר שבע, דרך הרחוב הראשי של באר שבע, דרך ניצנה, לנסוע עד התעלה. מול רפידים, כל הגדוד נעצר, לעשות טיפול בשהייה זה נקרא. אתה מקרר את הטנק על 1100 טורים, ואחרי זה מדוממים את הטנק ומודדים שמנים, אם לא חסר שמן במנוע, והפסקה קלה כאילו בריצה לעבר התעלה. ואני הייתי משהו בסביבות 3-4 בטור בפלוגה שלי. ופתאום אני רואה את המ"פ יורד בהליכה אליי, וביקשתי ממנו, תשמע, נרקיס, קראו לו נרקיס אהרון, תן לי להוביל, להיות הנהג שלך, להיות הראשון, תראה איך אני מוביל את הפלוגה הרבה יותר מהר. לתדהמתי הוא הסכים. ביום שני הגענו לקו החזית, שזה היום השלישי של המלחמה, קרבות שין בשין, שריון בשריון. אנחנו מורידים להם טנקים, הם מורידים לנו עם השמלים ועם הסאגרים. בלילה עושים עיגול כזה של הטנקים ומערב כזה, מערב טנקים. ולסירוגין שומרים ויושנים, שומרים ויושנים. יום שלישי התחלנו את היום הרביעי של המלחמה, ועוד פעם קרבות שין בשין כמובן, סאגרים וקטסטרופה. בצהריים נתנו לנו הוראה לרדת למטה, למלא את הטנקים בדלק ובתחמושת, ולהתקיף מתחם של המצרים שנקרא מכשיר, כשאנחנו מלאי דלק ומלאי תחמושת, גבעה. ואתה צריך, ועולים למעלה בזווית כזאת, ולהתקיף אותה. בדיעבד הבנתי ש9 פעמים ניסו לכבוש את המקום הזה ולא הצליחו. הם היו מחופרים ממש באדמה, עם הסאגרים שלהם
ועם הנונטטים שלהם ועם הכל. והם תפסו את הקו השני של התעוזים. זה כאילו 10 קילומטר מהתעלה. כשעלינו, הטנק שלי קיבל 2 בזוקות, נונטטים, אחד בזחל ואחד בגחון, שלא חדר, ואחר כך כשממש עלינו על הגבעה, קיבלנו 2 סאגרים. עכשיו, כשקיבלנו 2 סאגרים, אחד מהם חדר אפילו, והכובע של המ"פ עף לו מהראש. ואז לא היה לו קשר איתי, ולא ידעתי מה לעשות. קודם כל עליתי על המצרים ממש, דרסתי חיילים מצרים, ואחרי שדרסתי ועברתי אותם המחופרים האלה, פתחתי את המדף של הנהג, ואמרתי שאני אסתכל, אם הם קופצים החוצה, אז גם אני אקפוץ. אני לא אנטוש את הטנק אם הם לא נוטשים אותו. ואני רואה שהמפקד, נרקיס אהרון, והטנק השאר, קופצים מהטנק, ולי כבר אין מה לעשות, גם אני קפצתי, וגם התותחן קפץ. ואני מצאתי איזה קוליסים של טנק או של זה, ונשקפתי שם, וכמובן שירי, אני לא יכולתי להרים את הראש, ירי כמו גשם. ופתאום אני מרגיש מישהו שאומר לי, אתה מת? בערבית, אתה מת? אז אמרתי, הסתכלתי, אני רואה שמישהו עם מצרי, עם רובה, מאיים עליי, ונשק דרוך. אמרתי, לא, הרמתי את הידיים, וכמובן אספו את כולנו. אזקו אותנו עם כבלים מאחורה את הידיים, עיניים קשורות עם סמרטוטים, ופתאום אני שומע ג'ריקנים מפח שהיו פעם. ועלתה המחשבה בליבי שזה בנזין, לא הולכים לשרוף אותנו, חיים. האמת היא שאמרתי, נכון, אני פוחד, אבל מה זה יעזור לי עכשיו? אני לא יכול לעשות כלום. למזלי זה לא היה זה, והעלו אותנו על איזושהי משאית כזאת, ולקחו אותנו לשפת התעלה, ומשם בסירה לצד השני, ולבית כלא בקהיר. 5 שנלקחנו בשבי, 2 הצליחו בשן ועין לברוח, כשהם פצועים אפילו, ו5 שמתוכם אנחנו 3 מהצוות שלי, נרקיס והטנק השאר, ואני נלקחנו מהטנק שלנו, ועוד 2 מטנק אחר. שבוע 10 ימים אתה ככה, כמעט בלי אוכל, או שם איזה חצי פיתה, אתה יודע, וזהו. אבל לא ארוחות מסודרות, לא כלום. קצת מים, ואחרי שבוע התחילו קצת, כמובן חקירות כל הזמן, זה לא סתם שוכב בזה. כל פעם לוקחים מישהו ומענים אותו וחוקרים אותו, ואתה שומע את הצעקות לשמיים. מאיזה יחידה אתה, איך הגעת, איך נלחמת, איפה נתפסת, איך אתה מתפעל את הטנק, מה יש לטנק, כל מיני שאלות, אפילו שאלות לא רלוונטיות, איפה אתה גר, איזה כביש, איפה יש שדה תעופה, איפה יש כל מיני שאלות. הרבה אין לי מה לגלות, למה? כי הטנק שאני מתפעל, ידוע בכל זה, כל המפרט של הטנק הזה ידוע, זה טנק לא חדש. אני לא מפקד ולא קצין גבוה, שאני יכול להגיד לו את מערכי המלחמה, את המפות, אני לא יכול להגיד לו את הדברים האלה, והוא יודע את זה. אז אני עונה מה שאני יכול. אמרתי לו, אני חקלאי ואני מתפעל משק חקלאי. בצינוק 2 מטר על אולי 2.5. בקושי יש איזה צוהר קטן בגובה של 4 מטר, הקירות גבוהים, הכל נעול, חשוך. היה מלא פשפשים שם, מוצצי דם. זה היה קטסטרופה, וזה מגרד, הם עוקצים אותך בלילה.
ואני אפילו ביד התחלתי עם מוגלה מרוב העקיצות, זה היה קטסטרופה. עכשיו, היינו עם שיער ארוך, הרי זו הייתה תקופה שגידלנו שיער ארוך. אז היו מושכים אותנו בשערות וגוררים אותנו. כל הזמן אמרו, אנחנו בפאתי תל אביב, ובאר שבע כבר כבושה, והרבה ערים כבושות. האמת היא שלא ידענו את הסדרי גודל, אבל הגיע אלינו איזושהי ידיעה שב10 ימים כבר נהרגו כ-600 חיילים, והיינו המומים מזה. אני לא יודע ערבית על בוריה, אבל ידעתי לתקשר איתם, אתה מבין, בצורה כזאת שזה יבוא לטובתי. כשהיו באים אחרי 10-20 יום, הביאו כבר יותר מזון, אז כשזה שהביא את המזון ואתה מדבר איתו בערבית, תן לי עוד קצת, יכול להיות שזה ישפיע. אז לפעמים כן, לפעמים לא. סיימתי את השבי בפחות מ-18.5 קילו ממשקלי. לקראת הסוף היו חקירות המוניות כאלה, כמו בכיתה, כולם יושבים עם דף נייר וזה, אתה יודע, ויש שאלון, ואתה צריך לענות עליו. אז כולם היו איזה 10 או 20 ביחד, אבל קשה היה לשוחח ולפתח שיחה. אבל זה פחות או יותר, אבל לקראת הסוף. זה מעל 1.5 חודש בתוך צינוק לבד. זה מעלה מחשבות, זה מעלה חלומות, זה מעלה כל מיני קונספירציות שיכולות לקרות לך. איום ונורא. היה איזה שבת אחת שטבלנו באיזה מיכל ברזל מלא מים מטונפים אחד אחרי שני. זה כאילו היה פעם אחת, לא היה מקלחות. לא מקלחות, לא צחצוח שיניים, לא שטיפת פנים, לא כלום. שירותים יש בצד שכל בוקר היו לוקחים אותנו עם הסיר, סיר שהיה לך בחדר, ועם עיניים קשורות, ללכת לשפוך את זה בזה. ללכת לשפוך את זה בתוך השירותים, כשאתה בטור מוביל, ואתה מכוסה עיניים, וכל פעם זה נשפך אחד על השני. רוב הסוהרים היו גרועים, עם מקלות ועלות ושוטים ומה שאתה לא רוצה. בעיטות ומשיכה בשיער וכללות ומה לא. היה אחד, אני זוכר דווקא קראו לו סעד, היה די אנושי. בגלל שדיברתי ערבית, בתקופת השבי, אחד השובים לקח אותי לתא שהיה שם טייס. פתח את התא ואמר, הנה, זה טייס ישראלי. באתי אליו, הוא נבהל, ואמרתי, סליחה, אבל אני גם כמוך, אני שבוי, אל תדאג. דיברנו כמה מילים והחזירו אותי לתא. אסף מטוס, הוא גר במושב רמות בגולן. במקרה הייתי בטיול והלכתי לפני 2 בערך, הלכתי לבקר אותו עם בת זוג שלי. התפלאתי שהוא ידע מי אני. אני לא יודע איך, אבל הוא ידע מי אני, והוא אירח אותנו לאיזה חצי שעה אצלו בבית, ישבנו ושוחחנו, והייתי נעדר כל התקופה. אף אחד במדינה לא ידע מה איתנו, כל הטנק שלנו והצוות שלנו לא ידעו. אחרי שהצלב האדום הגיע, אז המדינה קיבלה את המידעים, ואז הם הודיעו למשפחות. 2-3 לפני שהתחילו לשחרר, ראינו שהסוהרים מחפשים מדים של צה"ל ותולים אותם לייבוש. שם בכלא. אז אמרנו, זה סימן טוב. לא ידענו עד כמה. אבל בסוף לא חזרנו עם המדים שלנו, הם נתנו לנו מדים שלהם, כל מיני. למצרים היו אצלנו בסביבות 10,000 שבויים, ולנו כמובן היה, ולהם היה 241. המטוסים של צלב האדום, כל מטוס שבא מישראל היה מלא שבויים שלהם, ואצלנו היה 10-20, אתה מבין? בשביל לסנכרן את זה,
שכולם הם יחזרו וכולם אנחנו נחזור. הם נתנו לנו סיגריות כאלה ללא פילטר, הבאתי איזה חצי חבילה, הבאתי פיתה, חתיכה של פיתה שלהם, הבאתי כמה דברים, אני לא זוכר אפילו עוד כמה דברים, הצלחתי להגניב את זה לארץ. איזה יום או יומיים לפני, לקחו אותנו לאיזה סיור בקהיר, לקחו אותנו למתחם הפירמידות. אני הצטלמתי עם עוד כמה חבר'ה על רקע הספינקס. דווקא התמונה הזאת למחרת הייתה מפורסמת בידיעות אחרונות. קבל אותנו משה דיין ונינה קציר, אשתו של הנשיא. ההורים שלי לא היה להם לא רישיון נהיגה ולא אוטו. אז לא היה להם את האפשרות כנראה, או שלא ידעו. כולם התחבקו עם המשפחות וזה, וכשאתה לא, אז זה צרם קצת. נכנסים למקלחות, פיתו אותנו. אני חושב שזה היה DDT, אם אני לא טועה. נתנו לנו מדים של צה"ל כמובן, ותחקור ביטחוני. איימו עלינו שאתם לא תגלו, מה גילית, מה אמרת. כולה אני נהג טנק, אין לי מפות, אין לי ידע במהלכי המלחמה. ואיימו עלינו, אנחנו נחקור אתכם ואנחנו נשפוט אתכם. שעתיים אחרי הנחיתה. ואז היה יום רביעי, ומונית, כמובן שמו אותנו כל אחד במונית, וחזרה הביתה. בדרך בלוד הייתה לי דודה, היה 6 בבוקר, והערתי אותם, אמרתי הגעתי, ואז חזרתי למונית ונסענו למושב. כשהגענו למושב, כל המושב היה בכניסה של המושב. אז גם הגיעו למושב דודות, דודים, קרובי משפחה. היה יום מאוד עמוס ומרגש ברמות. אני רואה נחיל של אנשים. כל המושב הגיע משני הצדדים והמונית באמצע. בסוף המונית לא יכלה להמשיך. הורידו אותי בכניסה. ובהליכה הגענו עד הבית. עולה עם שלטים ודגלים ובלונים. ההורים גם באו ברגל עד הכניסה. אמא נשקה אותי עם ברכת שהחיינו וקיימנו. בגלל שמנעו מאיתנו אוכל, התחלתי לזלול מכל כיוון. עוגות ושתייה ומה שאתה לא רוצה הכנסתי, ערבבתי הכל. ובאיזשהו שלב, כי לא ישנתי כבר יומיים, כי ידענו כבר, הודיעו לנו שאנחנו חוזרים, אני לילה לפני לא ישנתי בכלל, אז הייתי גמור סחוט. הכניסו אותי לחדר, היה לנו סך הכל 2 חדרים בדירה של ההורים. והכניסו אותי לאחד החדרים ונעלו אותי שאני ישן ואף אחד לא יפריע לי. באמצע השינה, מרוב שאכלתי הכל, בא לי בחילה וניסיתי לפתוח את הדלת, לא הצלחתי. פתחתי את החלון והכיתי את המעיים שלי החוצה. מוצאי שבת, הצעירים של המושב עשו לי מסיבה. כל הצעירים של המושב היו שם וגם מבחוץ. והיה ריקודים ושמחה במועדון המרכזי של המושב. ולמחרת נתנו לנו פסים של נסיעה באגד, חזרה לזיכרון. חקירות. בצהריים ארוחת צהריים, ואחר כך מנוחת צהריים, ובערב היו מדי פעם הופעות או הרצאות, או אומרים עלינו שמה גילית ואנחנו יכולים לשפוט אותך, אתה יכול להיכנס לכלא בשביל מה שגילית. חלק שהפנו אותם לאיזה בית חולים, אני חושב בבת ים אם אני לא טועה, והזריקו להם זריקת פנטוטל. שזה נקרא זריקת אמת, שיגלו את כל מה שהם אמרו. אני לא הייתי ביניהם, תודה לאל. אחרי שבועיים מספחים אותי לשדה תימן, מאיפה שגויסתי. בדיוק לשם הגעתי חזרה, ועשיתי איזה גנן כזה, כמה חודשים, עד או בינואר או בפברואר שחררו אותי. מי שהיה בשבי, לעולם לא יהיה אותו בן אדם שלפני השבי. לעולם.
אני לא ישן טוב, קשה לי במעליות, קשה לי משקשוק של מפתחות, קשה לי בהרבה דברים. אני כל יום שאני ב8 יושב לראות את החדשות בערוץ 12, נחנק מדמעות. כל יום הרוגים, כל יום פצועים, והחטופים האלה מתחת לאדמה 8 חודשים. זה קטסטרופה. האנשים האלה לא יהיו אנשים כבר. הם לא יהיו אנשים שהם היו. זה קורע אותי. זה קורע אותי. אני עכשיו, כשאני מספר את זה, אני נחנק, אני כמעט בוכה. אני לא יכול. לראות את האמא הזאת זועקת לבן שלה. זה לא יכול להיות. באמת זה לא יכול להיות. לא יודע מה קרה לנו. אנחנו לא היינו, המדינה הזאת לא הייתה כזאת. איפה החמלה? איפה לחשוב על אחר? איפה? אני לא... הרי המדינה הזאת הזניחה אותם. בגלל המדינה הזאת זה קרה להם. והמדינה לא תביא אותם הביתה. נשגב מבינתי. לשבויים שלנו הקמנו את ערים בלילה, התאגדות של שבויים של כל מלחמות צה"ל. לחצו המון, לקח לנו 25 שנה שצה"ל בכלל ייגש לנושא הזה. בעקבות מחקר של דוקטור נריה, יובל נריה מירושלים, שהוא עשה מחקר בדומה לשבויי וייטנאם באמריקה, והיה לו תשובות והמלצות מה לעשות עם חבר'ה מצה"ל שחזרו מהשבי. ואז הם שלחו לנו מכתבים, תבואו, אנחנו מתחילים להכיר בכם כנכי צה"ל. אני ואשתי זכרה לברכה הגשנו, אני חושב ב-74 או 76, תביעה למשרד הביטחון להכיר בי כנכה צה"ל. הם סירבו, נתנו לי 0%. על אותה תביעה ב-98 כבר קיבלתי 30%, ואחר כך שיפרו את זה ל-50%. על אותה תביעה. והבנתי שיש חוק למשרד הביטחון שאתה לא יכול לתבוע רטרו. אין דבר כזה. כי אם אתה מכיר בי ב-98 ומגיע לי גמלה של 2,000 שקל דוגמה, ואתה 25 שנה לא שילמת לי את 2,000 שקל האלה, אתה לא יכול לתבוע אותם במשרד הביטחון. בנובמבר התחלנו לצאת. מציע לה לצאת וזה מאוד שמחה, ובאמת היה חיבור, אהבה גדולה, גדולה, גדולה. אז לא היה כל ההצעות נישואים כמו שיש היום, אלא מתוך הבנה ודיבור, דיברנו ביחד, שזה נבנה את החיים שלנו במושב. ובגלל האהבה הגדולה החלטנו להתחתן. ב10/8/75 בבאר שבע באולמי נרקיס, בסביבות 450-500 מוזמנים מכל קצווי הארץ, וכמובן את רוב המושב. התחלנו לחיות במושב. כבר בפתיחה אמא לא כל כך הייתה מאושרת, בגלל שכאילו לוקחים לה את הבן היקר, וכמו שאומרים, קנאת חמה. אמא לא אהבה את החיבור. אני מאמין שגם חיבור אחר היא לא הייתה אוהבת, אבל היא לא אהבה, וכללות פה, ומילים לא יפות שם, עד שהיא אמרה באיזשהו שלב, תסתלקו מהבית, כי גרנו יחד עם ההורים באותו בית. היה בית ישן שהם עזבו, ולידו בית חדש בנוי. אז הם חיו בבית החדש ונתנו לנו חדר שם. היינו שם אולי 2-3 שבועות, והיה פיצוץ,
ואז אנחנו ירדנו לבית הישן, שהיו בו, לא היה בו כמעט כלום, היה ארון וספה ושתי קורסאות, זה מה שהיה בו. וגרנו שם עד 82, אז ככה שהיה שם 7 שנים של לא פשוטות. ההורים שלי התנו את בואם לברית בזה שאבא יהיה סנדק. זה בן ראשון מהבן שלו. קצת של אשתי לא הכי הסכימו לזה, גם אשתי, זכרה לברכה, לא כל כך הסכימה לזה, בגלל היחס שלהם אלינו כל השנים. אז זה היה קונפליקט, ועד שהסכימו, ופחדנו מאמא שלי לתת לה את הילד ביד, שאולי תזיק לו או משהו כזה, מאוד פחדנו. אני חושב, אמא שלה העבירה את התינוק לאבא שלי. לקחתי משכנתה, והתחלתי את הבית לבנות 80 מטר מרובע, 88 מטר, כי לא הרשו לנו מעל 90 לבנות. זה היה חוק. בניתי 88 מטר, 2 חדרים, סלון ומטבח ומקלחת שירותים. יש ילדה וילד תינוק, הוא היה בן חצי שנה. שמנו אותו בתוך ארגז בערבים והיינו צובעים והיינו כל מיני, אתה יודע, מכינים את הבית למגורים. אבא שלי מחליט להפסיק לעבוד איתי ואומר לי במפורשות, אני לא רוצה להמשיך לעבוד איתך. בגלל הסכסוך המשפחתי, ויכול להיות שאמא קצת לחצה, אין לי מושג. נכנסתי לבכי ולסטרס ואיך אני מפרנס אותם, אין לי מקצוע אחר, מה אני עושה, ואין לי מימון ואין לי כלום. לא עבדתי אפילו על משכורת. מה שהיה הוא נותן לי, זה מה שהיה לי. נותן לי כל פעם 100 שקל, 200 שקל, ומזה התפרנסנו. מה שכן, אשתי עבדה בתור קוסמטיקאית והייתה מביאה השלמה להכנסה, ובגלל זה שרדנו. אני הייתי ביחסים מאוד טובים עם אחיו של אבא. מאוד טובים. הייתי ביחסים יותר טובים איתו מאשר עם אבא שלי. כי גם היינו עובדים ביחד. אבא היה הולך למכור לחם במושב, ואני ודוד שלי היינו יותר בשדות, היינו יותר מביאים אוכל לפרות ביחד, לפרות שלו ולפרות שלנו. עבדתי איתו ממש צמוד, ומאוד מאוד אהבתי אותו, והוא מאוד אהב אותי. באתי ותמיד התייעצתי איתו. אמר לי, ניסים, תלך, תתחיל לחפור בורות, תשים צינורות באדמה, תתחיל לבנות את המכון חליבה שלך, אני יודע מי אתה ואני יודע לאן תגיע. בפנים, אבא ידע בדיוק מי אני ומה אני, והוא אמר לאנשים, כן, אני שמעתי בדיעבד מצד שלישי, שהוא אמר, אני יודע בדיוק הילד הזה לאן יגיע, איזה ידיים יש לו, ומה הוא כן יעשה. כן, אז הוא ידע שאני יכול להגיע רחוק. אני לא מתייאש מהר, ואני לא מפחד מקושי. אז אני אמרתי לעצמי, אם הוא לא רוצה, אמרתי לו, תשמע אבא, אתה לא רוצה לעבוד איתי, אין בעיה. אני עובד כבר פה 12-13 שנה. תן לי מה שמגיע לי, ואני הולך לצד שלי. אז עשינו ישיבות עם קרובי משפחה, והבן דוד שלי, איזה 4-5 ישיבות, עד שהוא הסכים לתת לי איזה 10, 12, 13 פרות, כשאחת כבר שם מתה, ועוד אחת שבאתי, תוך 6 ימים, 5 ימים גם מתה. נשארתי מאיזה 10-11 פרות, שהן מאוד מאוד מבוגרות. לקחתי את הכרטיסים של הפרות, ודיברתי עם הווטרינר שלנו, דוקטור מחנאי בני, הוא אמר לי, ניסים, תזרוק אותם לא היום, אתמול, תזרוק את כולם. וזה באמת מה שעשיתי. ובאותה שנה, הרי אנחנו עבדנו על מכסות ייצור של חלב. ובאותה שנה קיבוצים מאוד חרגו במכסות, והם מאוד רצו להתפטר מהפרות המיותרות שלהם. מה שעשיתי, מכרתי את כל המבוגרות האלה, בנות 10 ו-12
בחצי מחיר, ככה, העיקר לסיים, וקניתי מקיבוץ רעים, קניתי איזה 10-12 פרות, כשמכרתי 6 פה, כי הם רצו להתפטר מהם. בהתחלה אני לא הכנסתי בכלל כסף הביתה. מי שמימן את הפרנסה, זה אשתי, זכרה לברכה, הייתה עובדת בתור קוסמטיקאית, מביאה כמה גרושים ואוכלים מה שיש. עוני מאוד גדול. באמת בנינו רפת לתפארת. ב-2003 הבאנו קבלן לעבודות סככות. בניתי בסביבות 4.5 דונם של סככות והגדלתי את הרפת, והיה לי רפת ממש יפהפייה, והרבה חבר'ה מהמושב באו לראות איך עשיתי ומה עשיתי. אפילו הרפת הכי גדולה במושב, הבוס הגדול שלהם בא לראות איך עשיתי את הסככות. והיו מבקרים מהמועצה ומשרד החקלאות ושר החקלאות, יושב ראש מועצת של תנועת המושבים היה. אני הגעתי למצב של ממש עושר, בגלל 2 דברים. קודם כל לא לקחתי שכירים, לא עבודות חוץ, לא הכל, עשיתי הכל לבד, ועבדתי מאוד קשה. עבדתי בין 12 ל-15 ל-18 שעות עבודה ביום, כל יום. מפסח זה התחיל. התחיל כאבי ראש, ולא ידענו מה זה. הלכנו לרופאי משפחה, ואתה יודע, מרופא לרופא, מרופא לרופא, עד שהגענו לרופא במיון בבאר שבע. והם החליטו לעשות לה CT ראש. והלכנו ביום שני בשבוע, לא, או ביום ראשון או ביום שני בשבוע הלכנו ל-CT. ב-CT לא היה ממצא, אמרו שהכל בסדר ואתם יכולים ללכת הביתה. ביום רביעי בבוקר אני חזרתי מהרפת, היא לא הרגישה טוב כמובן שלא הייתה איתי בעבודה. אז חמי וחמתי היו בבית וגם גיסי. אז היא אמרה לי, חמתי, אולי אני אכין לך את הנס, תשתה את הנס שלך. אמרתי לו, לא, קודם כל אני אלך לראות מה עם נעמי, אם היא תקום, נשתה ביחד. ובאמת היא קמה, שטפה פנים וזה, ובאנו, ישבנו במרפסת ושתינו ביחד את הנס. איך שהיא גמרה את הנס, היא עשתה איי ונפלה. ניסיתי לעשות החייאה או משהו, לא הבנתי בזה הרבה, ראיתי שהיא כן נושמת, אבל היא לא מגיבה. כמובן שהזמנו מיד אמבולנס. באמבולנס ניסו לטפל, תוך כדי נסיעה וסירנות לבית חולים סורוקה. ביום רביעי בבוקר, שזה היה יום העצמאות, שכבר כל הבית היה מקושט בדגלים, ורצינו לעשות על האש לעובדים של ים, אצלנו בגינה. הגענו לבית חולים וקיבלו אותה מיד, אותי הזיזו הצידה, ואחרי שטיפלו בה אמרו לי שהמצב גרוע ושנהיה מוכנים, המצב גרוע. הבת הגדולה הגיעה וכמעט כולם הגיעו, ליאם הגיעה ורבית הגיעה, לקראת שבת עשו בדיקה סופית, הם החליטו שזה מוות קליני, וסופית ביום ראשון ב-11:15 כבר קבעו את המוות. הווריד התנפח. עכשיו, אם היית מכניס סטנד, כל הנפיחות הייתה יורדת, והיית מציל את הבן אדם. אבל אז לא היו כל כך צנתורי מוח, אז לא היה. ולא ידעו שזה זה. היו רואים את הנפיחות של הווריד, היו יודעים שזה זה. אבל כמובן שלא עשו את ה-MRI, ואמרו אין כלום, לכו הביתה. היא הייתה הפנס המאיר של כל הבית, מכל הבחינות.
שמתי אותה במרכז, ואוי ואבוי שילד יתחצף אליה או ידבר אליה לא יפה, היה מקבל את העונש שלו מיד. והאהבה הייתה כל כך גדולה, אפילו אם תלך היום למושב ותשאל את האנשים איזה אהבה הייתה, אתה תראה, כולם אמרו זוג יונים. ביחד 24 שעות כל הזמן. זה בקנייה, זה שוק, זה בקופת חולים, זה באספות הורים, זה בעבודה, שינה, שתייה, אכילה, הכל ביחד. הרוב נופל עליי גם ניקיון של הבית, גם בוא נגיד להכין סנדוויץ' לילד הקטן שהולך לבית ספר. אופק היה תלמיד מצטיין, והוא ירד לפסים שאלוהים ישמור, אני לא ידעתי. המורים התחילו להזמין אותי, מנהלים התחילו להזמין אותי, והם הבינו מה העניין. למה זה קרה? הילד 100 בהכל, ופתאום, כן, הוא לא מתפקד, והוא מציק לילדים ולילדות, וניסינו לקחת אותו לטיפולים יחד איתי. הוא ברח מהבית, לא רצה לשמוע. עכשיו גם הלכתי לתת קדיש בוקר וערב על האישה. בוקר וערב הייתי בבית כנסת, לא הפסדתי קדיש אחד כל השנה. כל השנה נתתי עליה קדיש, והבעיה של בית כנסת זה בדיוק אותם זמנים של החליבות. אז הייתי צריך לתמרן. מתי אני חולב, מתי אני הולך לבית כנסת. כאילו לקחו לי את היד הימין. וזה היה פתאומי. שבר מאוד מאוד גדול, קושי מאוד גדול, נפשית, פיזית, בכל פרמטר שאתה חושב עליו. אחרי שאשתי נפטרה, אני התקררתי לגמרי מהנושא של הרפת, גם רנטבילית וגם העניין האישי שלי. עשיתי איזה שנה אחת אומנה, זה כאילו אתה נותן את המכסה שלך לאנשים והם משלמים לך כמה אגורות. עשיתי שנה אומנה, אבל אחר כך התפטרתי מהכל, מכרתי הכל. ניסיתי להיכנס לעניין של העסקים של הבן עם הפיצריות, ולאט לאט שקעתי בגלל החובות שלו. המון העברתי לשם. ועד שזה קרס. אני התמוטטתי יחד איתו. התאבלתי המון שנים ולא חיפשתי זוגיות. אפילו באיזשהו שלב, אני זוכר את הקטע הזה, הרופאה שלי באופקים, המרפאות עברו לאופקים, כבר לא היה מרפאה בפטיש, עברתי למכבי, כי בפטיש היה כללית, עברתי למכבי באופקים. הרופאה שלי, היא הכירה את הסיפור שלנו, של המשפחה, והיא כל הזמן דחפה אותי להכיר מישהי. והיא אמרה, יש לי מישהי שהיא עובדת סוציאלית של הקופה. בחורה מאוד נחמדה, גרושה. כל הזמן שכנעה אותי, עד שהסכמתי. זה היה משהו בסביבות 5-6 שנים אחרי שאשתי נפטרה. יצאנו לדייט אחד ואפילו דייט שני, והיא אמרה לי, תשמע, זאת העובדת סוציאלית ממכבי, אתה בחור מאוד מאוד נחמד. אני מתה לצאת איתך, אבל אני לא יכולה להיכנס לנעליים הגדולות האלה, אתה עדיין שרוי באבל, ואני לא יכולה להיכנס לנעליים הגדולות האלה. אחרי 8 שנים, אז התחלתי, הכרתי פה, הכרתי שם, אחת התאימה, אחת לא התאימה, לא התאימה, עד שהכרתי מישהי בבדיקה במכון מור בבאר שבע, שהיא מערד, והכירה לי איזה אחת לא התאימה, שנייה גם לא התאימה, ובסוף היא אמרה לי, תשמע, יש לי מישהי גרושה, שהתגרשה לפני 2-3, לא הרבה, ואישה מקסימה, ותנסו. והכירה לי את שולה. עשינו דייט 2,
ושולה החליטה שזה עדיין מוקדם לה, והיא לא הייתה מוכנה נפשית. אחרי חצי שנה החברות שלה לחצו עליה שולה ואמרו לה, תנסי, תראי, מתאים, לא מתאים. מיוני 14 אנחנו ביחד. אופק היה בהתחלה נגד, אבל לאט לאט הוא הבין מי זאת שולה ואיך היא מתנהגת ומה, וכולם מחוברים אליה ואוהבים אותה, גם אופק, גם רביד וגם ליאם, מאוד אוהבים אותה. אבא נפטר בינואר 2015 ואימא בספטמבר 2015. אני מצר בשבילם את החיים שהם עברו. אתה מבין? זה לא היה חיים. הם לא הלכו לא להצגות ביחד, לא לסרטים ביחד, לא למסעדות ביחד, לא טיולים ביחד, כלום. עבודה ושינה ואולי תפילה בבית כנסת. זה לא חיים. אני בקשר עם האחיות יותר מאשר עם האח. הוא תמיד היה עם ההורים, והוא בנה בית ליד ההורים, והיה איזשהו סכסוך עם ההורים, איתי, ואז הוא כאילו צידד בהורים, והקשר איתו, עד היום הוא לא קשר רציף בכלל. ההורים העדיפו אותו, כן? העדיפו אותו מכל הבחינות, כן? ואנחנו כאילו היינו יותר בצד. אז אני הרבה יותר בקשר עם האחיות שלי, אני מבקר והם מבקרים, ואנחנו עושים חגים ביחד, למשל פסח האחרון, אני עשיתי אצל ציונה יחד עם סיגל והבת זוג שלי, אז אנחנו מאוד בקשר ומתקשרים כמעט כל שבוע ומדברים, מספרים אחד לשני. רק אתמול שלשום דיברתי עם ציונה ארוכות. הם הורישו לו את הכל. ההורים רצו כך כי כאילו הבן, סמי, הוא טיפל בהם מאז שאני עזבתי שם והלכתי לכיוון של המשק הפרטי שלי. הוא היה שם לידם. אני מודה על 3 דברים. קודם כל, שאלוהים הציל אותי מהמלחמות והחזיר אותי חי הביתה. זה קודם כל. אחר כך, שהכרתי את אשתי זכרה לברכה. היה לי 31 שנה נפלאות איתה. נפלאות מדהימות. אהבה אין קץ, גם כשלא היה פת לחם לאכול. היינו מאושרים. ואחרי זה, אחרי השבר הגדול, ו8 שנים בדידות והכל, שאלוהים הכיר לי את שולה, ואני היום יכול להמשיך את חיי כמו שאני חי אותם היום. ותקווה לטוב. נחת מהילדים. זה בעצם סיפור משפחתי. שהוא מרכיב את השושלת שלנו. בכיתה י"א, כשאני במגמת מזרח תיכון, אני מזמינה את אבא לבוא לספר את הסיפור שלו, של השבי, ומציקה לו, כי הוא לא כל כך רוצה. ואני ירשתי את העקשנות שלו. אני היום קוראת לזה התמדה, אני כמו טיפה בסלע, אבא תבוא, אבא תבוא, אבא תבוא. ובאיזשהו שלב הוא אמר לי, אוקיי. ואבא מגיע לבית ספר, אנחנו במגמה בערך 30 תלמידים, ואבא מספר את הסיפור, וככה, זו פעם ראשונה שאני שומעת את הסיפור במלואו. ולאט לאט מתחילים להיכנס עוד תלמידים מהשכבה. באיזשהו שלב, 100 תלמידים של השכבה שלי יושבים בתוך חדר, בתוך כיתה, ואבא שלי מספר את הסיפור. כולם בוכים ומוחאים לו כפיים במשך 5 דקות. ואני מבינה שיש פה משהו גדול. זה גדול מהמשפחה שלנו, זה גדול ממנו. זה סיפור שהוא הסיפור של המדינה שלנו, בתוך המשפחה שלי. אני מבינה כמה הוא נוגע וכמה אבא שלי צריך לדבר את זה. אחרי בעצם שאבא מספר את הסיפור בבית הספר,
זה ככה נושא עדים בתוך הבית ספר, זה בית ספר אזורי של ככה של המועצה, של היישובים, והרבה מורות בעצם נשארות עם הסיפור שלו, ובעצם הוא מוזמן להשיא משואה ביום העצמאות, ביום הזיכרון, לשנה אחר כך. ואני זוכרת שהוא לא רצה. הוא אמר לאמא שלי, אני לא עשיתי כלום בשביל המדינה, אני לא הולך להשיא שום דבר, זה לא בשבילי. ואמא אומרת לו, אתה עשית ואתה תלך. והוא מקשיב לה, הוא לא מתווכח איתה. אז בעצם בוקר של יום הזיכרון יש טקס בבית ספר, יש צפירה. אני עולה, קוראת איזשהו קטע שכתבה אם שכולה, יורדת מהבמה ומזמינים את אבא שלי להשיא משואה, ואני רואה את אמא שלי בוכה בקהל. ויום אחרי היא עברה את האירוע המוחי שלה ונפטרה. ואני תמיד מקשרת את זה, אני חושבת שהיה חלק במסע שלה להביא את אבא להכרה. סיפור של אבא שלי, הסיפור המשפחתי, התקומה הזאת, מכלום לאן שהוא הגיע, ולהיות פה, אתה יודע, עם החליפה, למרות שבטבעי שלו הוא עם המגפיים של הרפת, כן? והמכנס הקצר עם המשבצות, זה ככה אני זוכרת את אבא. אבל אני חושבת שזה כמו תמונת מראה לסיפור שלו. לעבור את מה שהוא עבר, השבי, ההיסטוריה המשפחתית, וליצור את מה שהוא יצר. משפחה שמלוכדת ושביחד, ושהוא נתן לנו הכל. אבא שלי ואמא שלי, הם באמת, הם נתנו לנו הכל, היינו הכל בשבילם. ואני מאחלת לאבא עוד הרבה שנים איתנו, ביחד. אני מאחלת לו שיזכה לראות נכדים ולהיות איתם, ולחוות אותם, ולעשות עליהם בייביסיטר עד שימאס לו. ואני מאחלת לו הרבה אהבה, שהוא ירגיש אהוב. ככה לדעתי הוא גם, ככל שהוא מרגיש אהוב, הוא נותן יותר אהבה, וזה ממש כיף לראות אותו ככה פורח. בשפתיך הקסמתני, ליבי כבשת ועזבתני, אוהב, כואב וסובל.